אנחנו עומדים לצפות בהפקה האחרונה. השם המקורי שלה הוא 5 קילו סוכר. השם המעובד הוא 6 קילו סוכר, עוד מעט אתם תראו. אנחנו נצא, מה שנקרא, נסיים איתכם באווירה קצת יותר קלילה. התכנים הכל כך חשובים שצפינו בהם עד עכשיו. גם כאן יש תכנים חשובים לנו. יש כאן התעסקות יוצאת באופן אחרת לגמרי בנושא השואה. היה מאוד חשוב לתלמידים לעסוק בזה. יש כאן סבים וסבתות, הם מאוד מאוד מתרגשים שאתם כאן. וזהו, שיהיה להצלחה. צריך להגיע. נפטר לפני 2 הסיפור שאני הולך לספר לכם הוא סיפור אמיתי, סיפור שבאמת קרה. תראו, אתם יכולים להגיד שאני שקרן, אתם יכולים לא להאמין לי, אבל אני אוכל לכם הכל בכבוד. קבלו. סתם. הבאתי פה כמה הוכחות כדי שתאמינו לי שהדברים שלי אמיתיים. כיסא, תעודת זהות. לדוגמה, השם שלי הוא רועי הראל, זה באמת השם שלי. אז הבאתי פה את התעודת זהות כדי שתראו שזה אני. התמונה מגיל 16, אבל אפשר לזהות שזה אני, לא? ספר. ויש פה את הספר של יועד ריבה. אתם תבינו הכל אחר כך. אני בוחר להתחיל את הסיפור שלי באפריל 2010. יצאתי מהסינמטק בעצבים. למה? כי הסרט האיכותי התבטל. סליחה, יש לך כמה שקלים להביא לי. לא. אז יצאתי החוצה, כי הייתי עצבני. למה? א', כי רציתי לנשום אוויר, ב', זה בית, ג', זה גמל גדול. סליחה, יש לך כמה שקלים להביא לי. תגיד, את לא שאני מדבר. טוב, השעה הייתה כבר כמעט 10, וזה היה בזבוז זמן מוחלט להגיע לכאן, אז אני החלטתי לחתוך הביתה. נו, אז אתה פה. מה? תראה, אין לי הרבה זמן, אבל אני חייב שתעזור לי באיזה בוא. אמרתי לך כבר שאין לי כסף. נו, איקי, אני אמרתי לך ללכת לעבוד בעבודה רצינית, ולא לעשות שפילים עם אלוף גשפן שלך. איך קראת לי? איך קראתי לך? מה אמרתי? רואיקי, אתה רוצה שאני אקרא לך רואי? אז אני אקרא לך רואי. איך אומרים? דר ציפלונקיס וחוכם פינדרמיים. איך אני אתרגם לך? איך ידעת איך קוראים לי? תסלח לי, אני זוכרת כל השמות שלכם. רועי, גלי, עידו. נו, איך קראו לפושטק הקטן של סיוון? נועם. נועם, כן, נועם. לפי החישוב שלי, הוא צריך להיות היום כבר בן 6, לא? לא הייתי מתנגד לזכור את איזה כמה נימים. אבל אתם, כמו שאומרים, לא ממהרים לשום מקום, אה? סבא? כן, סבא, רבא. ישראל וולינסקי, איך אתה עושה את זה? כן, אני מבין את הגרויס הברדק שעשיתי. אני יכול להסביר, אבל זה ייקח הרבה זמן. תראה, רואיקי, אני ניצלתי איזו אופציה לבוא לדבר איתך כבר. למען האמת, אני צריך את העזרה שלך באיזה עניין. מדובר בסיפור שהתחיל... לא, תעצור רגע. לא, אני לא מאמין לזה, אוי, רואיקי, אל תהיה לי לקרוא איזה שמו. אבל סבא, אתה מת, איך זה יכול להיות? ואיך זה יכול להיות ש6 מיליון יהודים הלכו, רואיקי, הלכו
אתה חושב שהאמנו לזה? נו, ידענו שהיו כמה אקציות, אבל 6 מיליון איש, מי יכול להאמין לדבר כזה? אוי, סבא, זה לא אותו דבר. שם היה לזה הסבר הגיוני. הנאצים הרגו אותם, אבל... מה אני מתווכח איתך? אתה מת, אתה מת! אז אתה צריך להזכיר לי את זה כל הזמן! רואי, זה לא חשוב עכשיו. אתה יכול לעזור לסבא שלך, או שאתה מתעסק רק במה יסוס עליך גבי. על יוסף ריבה, סיפרתי לך. לא, אולי לעידו סיפרת? ידעתי שהייתי צריך ללכת לאח שלך. יוסף ריבה היה מהעיירה שלך, מנובידבו. הוא גם היה חלק מהקבוצה שברחנו לברית המועצות לפני שהנאצים, בום! מחשבה, נכנסו לפולין. הגענו לביאליסטוק, ואז הלכנו לבית הכנסת. כשהגענו לשם, חשכו עיניי איזה 500 יהודים מלוכלכים, מסתובבים אחד עד השני, ואי אפשר לנשום רואי, אי אפשר לנשום. אני צריך ללכת, אני כבר... לאן אתה הולך? לא הולכת לשום מקום! לא אתה ולא סתם שלך יגידו לי איפה להיות. יש לך כמה שקלים להביא לי. היי חובב, היית מתקשרת לגבי המבצע החדש? כן, המבצע. לקוחה שלכם, ברור שאני לקוחה. אני לקוחה כבר 10 שנים בבעלה, חובב. זה רק על לקוחות חדשים. בסדר, תודה. אני פילה. רק אני יודע מתי כבר לא הגיע. לא. מצטער, אין לי מושג. אז איפה ראית? סבא? זה אתה? לא, זה ברק הולנדי. איך אתה עושה את זה? יש אנשים שיש להם מקום שהזכר לי. לא, אבל איך? כלומר, מאיפה אתה? רוניקי, אתה במילא לא יכול להבין את זה. ואם הם ידעו שאני הלכתי, הם יכולים ממש... מי זה? המלאכים? אוי, רוניקי, המלאכים. אין דבר כזה מלאכים, רוניקי, זה פה במייסס מה שמספרים לכם. בכל זאת, מביאליסטוק נסענו לברסטות. ואת מי אני פוגש שם, רוניקי? את יוסף ריבה. כך יצא שיוסף ואני עלינו רכבת אחת נו, רוניקי, מה זה מגרד לי פה? בוא תראה. אוי, רוניקי, התחילו לעשות תחתונים והם הפסיקו באמצע. זה חוטיני, סבא. זה באופנה היום. זה קטן לה. זה טוב לה. טוב, רוניקי, עזוב את זה, בבקשה, ותתרכז בעיקר. אני מיד מגיע לעניין. בקיטור, נאמר לנו שחבר'ה זזים לכיוון קייב, ואנחנו התכוונו לחזור הביתה לפולין. כך יצא שיוסף ואני עלינו מרכבת אחת לקייב, וכשאני אומר עלינו, אני מתכוון התפלחנו, וזזנו לכיוון ביאליסטוק. משם חזרנו דרך סרני, ובסרני נאמר לנו שבביאליסטוק יש מחסור רציני בסוכר. סבא. חובב? מתי קבר הבא? קבר בו לא עובר קצר, קבר מרכזי. רועי! אראל! כיף! איזה קטע! ים בזמן! יאללה! לא תאמין, אני כל היום באודישנים. אין לי רגע דל. לא נחה לרגע. חיה את החיים. יאללה! עוד 35 דקות האוטובוס מגיע! אז איפה היינו? בסרני, נכון? בסרני קנינו יוסף ואני כל אחד 6 קילו סוכר. כשיצאנו בתחנת הרכבת בביאליסטוק, ניגש אלינו איזה ג'נטלמן ושאל אותנו על המטען שיש. שטות, ביאליסטוק. אז אמרתי לו שיש איתי קצת סוכר, אולי גם מעוניין לקנות קומניה יצחר, תיכון ששבי הג'נטלמן הציג עצמו כשוטר. פולזיאנסקי ויוסף שהיה קל רגליים, ברח ונעלם, כאילו הוא בלע אותו אדמה. וסבא שלך, טעם של בית כלא סובייטי לחודשיים שלמים פוברה. ב-1951 הלכתי, אני וסבתא שלך, ברחוב אלנבי בתל אביב, לשתות כוס גזוז טובה. ומה אני רואה מול עיניי? קונפקציית ריבה. ואת מי אני רואה שמה? את יוסף ריבה. יוסף ריבה. מה מסתבר? הוא פתח חנות אופנה בתל אביב. אז כמובן שאני וסבתא שלך לא נכנסנו, כי לא כל כך אהבה לראות אנשים מהמלחמה. חשבתי זה סוף הסיפור, כן? לפני כמה זמן, את מי אני פוגש? את יוסף ריבה. את יוסף
היה גרויסה גימל, לא מספר לחבר שלו שמו מפקיר ועזב. יוסף גם סיפר לי שהנכד שלו כותב עליו ספר. ופה רואי כי אני פונה לעזרה שלך. אני רוצה שתעשה צדק עם הספר על ריבה. אני רוצה שהאמת תצא לאור, שיהיה כתוב שגם ישראל פולניצקי נסע לביאליסטוק עם הסוכר, שאני נתפסתי ושהוא ברח. אבל סבא, מה אני יכול להגיד? שסבא רבא שלי בא מהעולם של המתים, ומה שהולכים לכתוב עליו זה שיבוש של האמת. מה כבר סבא שלך מבקש ממך? תגיד, לנקות לי את הטוחס כשחזרתי מאשפוז זה לא יכולת. בשביל זה הבאתם איזה שיקסר, לבכות על הגבר שלי שכולם מסתכלים? זה יפה מאוד ידעת, אבל כשסבא שלך מבקש ממך לתקן עוול קטן, ובאמת יוכל לנוח בקבר, זה קשה לך, סמרקש! סבא, סליחה. סבא... יאללה! עוד יום בזמן האוטובוס מגיע! איזה פסה! מה הייתם עושים אם היה קורה לכם דבר כזה? אני שיש לי איזה התלבטות מסוימת או איזה מחשבה בחיים, אני הולך לישון ומחכה שאני אקום עם איזה תובנה חדשה. וככה עשיתי, קמתי דווקא ממש בקלות. אני קם מהשינה ומקליט בגוגל קונפקציית ריבה. ואני רואה שבאמת הייתה חנות כזאת. אז אני עושה עוד כמה ברורים, עוד כמה השגות, ומגיע לנכדים של יוסף ריבה מנוביטבור. אז ככה, יש לו 8 נכדים, ואחד מהם קראו את זה יועד ריבה, מרצה זוטר לענייני יהדות מזרח אירופה. התקשרתי אליו והצגתי את עצמי, אמרתי שאני רואי ושאני מחזאי, שזה לא שקר, ואמרתי לו שאני צריך עזרה עם האותנטיות של המחזה שאני כותב, שזה כן שקר. הוא היה ממש נחמד והסכים להיפגש איתי ולא חשד בכלום. אז קבענו בבית קפה. את פשוט מקודם? הספקת למסמרת. אני מחכה למישהו. רועי? יועד? ברור, איזה קטע הזוי בדיוק ככה דמיין אותך. כיף. מכישרון כזה לדבר עם אנשים בטלפון ולדמיין בדיוק איך הם נראים. תגיד, מה הגובה שלך? בהתחלה עוד שמה? 1.83 מטר. זה קטע חולני. דמיינתי אותך 1.73 מטר. אז הצעת אותי ב10 סנטימטרים. אז מה רואי, אתה פוליטיקאי? כן. זה קטע מדהים, אני ממש אוהב תיאטרון. טוב, אני רוצה להסביר. ברור. רוצה אולי לשמוע לבקרדון שלנו? בשבילי רק לשתות. מה יש לכם? בסדר גמור, יש לנו לאטה, מקיאטו, לאטה, בוקה, לאטה, בוקצ'ינו, קפוצ'ינו, קפוצ'ינו, חלב, ספדה, פוק. ויש לנו בחיידות שלנו, משהו. בשבילי מוקה. בסדר. לא, בעצם בשבילי הפוך, גדול, חזק, על הבסיס של חלב דל שומן. הפוך. לאטה? הפוך. בסדר, לאטה. אז איפה היינו רואים? אתה מזיין את גטו וינה, זה כמו של סובול, לא? תגיד, יצא לך לעבוד עם סובול? סובול, איזה? סובול גדול, אני קטן אני. מה אני תמיד אומר? הקודל לא קובע. אז יועד, רציתי להתייעץ איתך. איך אני יכול להעביר לשחקנים שלי את התחושה של העיירה בפולין? המחזקת אותה על גטו וינה, זה לא בדיוק עיירה. כן. חבל שסבא רבא שלי לא בחיים. הייתי מביא אותו לספר לשחקנים על התקופה. הוא לא מבין היום, איזה עיירה קטנה ליד, אבל בכל זאת. ליד וינה? איזו עיירה? נוביטבור. נוביטבור? איזה קטע חלוני סבא שלי מנוביטבור. אני ממש רק מצטערת, אבל אין את מה שהזמנתי. לא, זה בסדר. ואתה, הלאטה שלך כבר הגיע. תודה. סליחה, אדוני, אפשר להחליף איתך מילה? שלומית? את לא שלומית? כן, אני שלומית. לא, איך שהשתנתה, לא זיהיתי אותה. את בטח רוצה לדבר על החשבון שלי מפעם. כן, הייתי רוצה לדבר איתך לגבי החשבון שלך. אולי בצד? כן, אולי כדאי בצד. תסלח לי, עוד אני דקה בה. זה בסדר, אני אשאר לי פה בלי הפוך, בלי גדול, בלי חזק. אתה חושב שהוא חושב על... כן, הוא בטח אומר המלצרית הזאת היא סבא רבא שלו. אז זה הנכד של יוסף ריבה? אותו הוא בעצמו. והוא ישנה את הסיפור על הסוכר בספר? איזה סוכר, סבא, איתו צריך לאט לאט. אם אתה מרגיש שזה, איך אומרים, לא הולך ברגל, אז תזמין אותו ואת אשתו ותדבר לי בו. איזה אשתו, סבא? נראה לי שהוא גיי. מה? הוא גיי! מה זה גיי? כמו גיי שלופת. פייגלה, סבא. נראה לי שהנכד של יוסף ריבה פייגלה. מה? אני לא מאמין. רואי, מה אתה מתלהב? לא תצבלה. תעזוב את זה מיד. טוב, רואי, תטפל את אבא שלך בכוח הזה בבקשה. מטפל, סבא, מטפל. אבל תבוא לפגוש איתי עוד חצי שעה. בסדר, אני אשתדל. עוד יתפסו אותי בגללך.
סליחה יועד, אז איפה היינו? בדיוק ששני הסבים שלנו מינו ביטרון. כן, תגיד, איך קראו לסבא רבא שלך? קראו לו יוסף. יוסף ריבה. מה? סבא שלך זה יוסף ריבה מקונפקציית ריבה? אתה לא מבין כמה סבא רבא שלי היה מדבר עליו. באמת? כן, איזה קטע מוטרף ששמעת על זה, אתה לא תאמין, אני כתבתי ספר על סבא שלי, אבל תצטרך לחכות איזה חצי שנה, כי הכתב יד אצל המוציא לאור. אני מאמין שעד החגים זה בטוח יצא. עד החגים? אני לא יודע אם אני אוכל להתאפק. תשמע, אתה יכול לעבור אליי הביתה, ואז אני אתן לך לקרוא את הכתב. יד. בבית זה לא יפריע? מה פתאום מפריע? הרי שני הסבים שלנו. רגע, איך קראו לסבא שלך? ישראל וולינסקי. ישראל וולינסקי? לא מוכר לי. הזוי, לא? יועד, החיים האלה הזויים. אני בוחר לסיים את הסצנה בקטע הזה. פשוט ממש עכשיו, שרית התחילה לחפור על האודישן שלה לא משנה. 3 ימים אחרי זה, אני בדרכי למרפאת אהרונוב. ממש שם, פגשתי את גדי חשמל. מה אתה לחבר ככה לחבר? ניפר, לא מאמינה אם אני רואה פה! תראה! אני וגדי למדנו ביחד. לא בתיכוני, וזה הרי שלמדתי בבית צבי. השם האמיתי של גדי חשמל, גדי חלקי. אבל כולם קוראים לו גדי חשמל. חשמל, כי הוא היה מאשר ג'וינטים שהוא אמר עליהם. אחי, זה חשמל מה שיש לי פה. חשמל! בסדר, ניבה, שמעתי אותך ניבה, בדרך למכולת ניבה. כפי שאתם רואים, חשמל התחתן עם איזה ניבה ניבה אחת. ונולדה להם בת שקראו לה מעיין. רעות. והוא כבר לא ממש עובד במשחק, הוא עובד חשמל, אתה עדיין עובד בספריית וידאו? איזה ספריית וידאו היום, אחי? עשיתי אקזיט אני. מוכר דיבוריות לאוטו. וכל פעם שהוא רואה אותי, הוא אומר לי שאנחנו חייבים לעשות איזה משהו ביחד. בסדר, ניבה, 3%, לא 1% כי את בדיאטה, בסדר, הבנתי את זה. אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב. ביי ניבה, ביי. אחי, קבל. זה חשמל מה שיש לי פה. חשמל. יש פה מלא אנשים! זוכר את ריצ'רד שלי? מילותיי היקרות, אבל ליבי בוער. לא עוד סכסוכי קרבות נשים, ולא קשקוש נשות חדיים שלי, שיכריעו את הכף כשיגיעו. נו, אז מה סגרת עם הדקת של יוסף? סבא, לאן נעלמת? נו, מה אתה חושב? שזה קל בשבילי לבוא. הם עושים לי שם סנקציות, אל תשאל, רואי, אל תשאל. הנה גם עכשיו, תמתין רק רגע. זוכר את ריצ'רד השלישי. עכשיו, את חורף בית המריבה שלנו. השמש למטאור הופך גדי, יום בזמן, איך אתה לא זוכר? הופך קיץ. העננים שעטו על ביתנו, טמונים עמוק במחשכי הים. מצחנו כבר עטור זר מתוכו. נכון. משקנו משמש רק למזכרת מצעד המוות. את זה אני לא יכול לעשות. לריקוד עננים. היה שלום, גדי. ביי. שרית, מה נסע? בוסידוס, צימגלה. סבא, תן לי את זה! מה יקרה? אני אמות מזה. סבא, אני בדיוק בדרך לנכד של יוסף ריבה. הפייגלה? כן, הפייגלה. וחשבתי שאולי תגיד לי משהו ביידיש למסור לו. יידיש! בוא נערב, שכחתי איך זה להתחשמל איתך. ערב, אתה יודע מה היה מתאים לי עכשיו? היה מתאים לי עכשיו הסביר של הדפוקו מגבעתיים. זוכר איך הייתי אומר לו, תפוצץ בחצילי, תפוצץ! אצלנו בעיירה היו 3 להקות. איניה, לאלה והודה. והודה לזאת הייתה השינה מידלה. היו שרים עליה אצלנו. הודה שינה מידלה, כמצי נראה גיבה מרעבה. הביגלה, התחשק לי ביגלה. אני למה, סבא? זה לא רע ציגלה הזאת, מה זה? יש לך שעון? יואו, אני חייב לזוז, אני... ניבה, הבטחתי להאכלה, אחד. מתי נעשה איזה משהו ביחד? איזה הצגת פריץ' כמו שאנחנו יודעים. עם שרית! שרית, יום בזמן! חשבתי ליועד. אתם יודעים,
ניפגש אצלו בבית, לא מתאים. חכו שנייה, רגע. הלו, יועד? הלו, דבר חזק, מי זה? יועד? זה רועי הראל, נפגשנו בבית קפה. רועי, איזה קטע הזוי, אתה לא תאמין איפה אני עכשיו. איפה אתה? במפלן ערה! איפה? במפלן ערה! במפלן ערה! מפלא אני יקר. כן, זה הקטע הזוי, אחי נולד בן ופנו לבוסטון. אחר כך נסענו לקנדה. לא, זה פשוט מטורף הגודל הזה, לא, זה פשוט עצום המפלים האלה, לא, זה משהו, וואו. טוב, אני לא אפריע לך. נדבר שתחזור. אל תדאג, אתה לא מפריע לי. רועי, אני לא שכחתי אותך. כשאני אחזור לארץ, אז נקבע וניפגש, ואז אני אראה לך את הכתב, יד. יהיה מדהים. אני לא שומע כלום, רועי. איי! ביי, יועד. ויועד לא התקשר, אבל יותר מזה, סבא רבא שלי לא הופיע בשום אדם שפגשתי. באמת התחלתי לדאוג, אז ידידה שלי נתנה לי את הטלפון של אבלין ברדה. לא לעלות על השטיח האדום. לא לעלות על השטיח האדום. לרדת מהשטיח האדום. תרד! אין פה שטיח אדום. יש. אבלין ברדה היא הילרית. תתקשר. או איך שלא קוראים לזה. אבלין, שלום, זה רועי הראל, ידידה שלי נתנה לי את הטלפון של... אתה רועי הראל, ואתה נולדת במאי. בדצמבר נולדתי. בגלגול הזה אתה נולדת בדצמבר. בגלגול הקודם, שהיה גלגול מאוד משמעותי שלך, אתה נולדת במאי. מה הייתי בגלגול הקודם? היית חצי חתול, חצי נמר. אז איך תשלם? מי זה צחקו? מסומן? אפשר בוויזה? בסדר! די כבר! אי אפשר איתה! מה זה? מי זו? זאת הרוח של אמא שלי. מאז שהיא מתה, אין לי רגע אחד לבד. כל דבר שאני להגיד. אז מי תרצה לדבר? עם סבא רבא שלי, זכרו לברכה. נו, בטח זכרו לברכה. אם היה לך היית מתקשר מבזק. אז הולך לדבר או לשלוח הודעה? אני אשלח לו הודעה. תכתבי לו, סבא, מתי אתה בא? צריך אותך דחוף. זה יוצא לך 13 מילים. לא, אז תכתבי לו, מתי אתה בא? צריך אותך. זה יוצא לך... 5. התקבלה הודעה חדשה. צריך לדבר איתך דחוף. דבר איתי רק דרך אבלין. זה מה שהוא אמר? אתה חושב שאני משקרת? טוב, אז אני אדבר איתו דרכך. הנה, אני רואה אותו. זה סבא שלך. אתם דומים. יש לכם את אותו תנוך. בסדר, דברו. סבא! מה? מתי אתה בא? אני לא אבוא, אני מת. אני יודע, אנחנו צריכים לדבר על העניינים שלנו. צריך לדבר איתך דחוף. דבר איתי רק דרך אבלין ברדה. סבא! ווס הרצח. מה? ווס הרצח. מה זה? זה ביידיש. אני לא מבינה יידיש. אבל סבא שלי כן מבין יידיש. אבל סבא שלך מדבר דרכי, נכון? טוב, תודה, אני יודע. רגע! זה דוד המלך. הוא רוצה למסור לך משהו. מה דוד המלך רוצה למסור לי? הוא מוסר. צריך לדבר איתך דחוף. דבר איתי רק דרך אבלין ברדה. טוב, כמה זה יצא להודעות? היי, דוד! ויועד התקשר לספר שהוא חזר לארץ, אז קבלנו אצלו בדירה ברחוב אפנר בברוקלין. שנייה לפני שאני מתחיל ודופק על הדלת של יועד, שזה רגע מאוד משמעותי בעלילה, אני רוצה לחזור ולסכם את כל מה שהיה עד עכשיו, למען מי שהתפזר קצת או יצא מריכוז. רועי הראל, בסוגריים, אני, מתחיל לפגוש את סבא רבא שלו, בסוגריים, הסבא רבא מת לפני 2 שנתיים.
סבא רבא של רועי מתגלה לה בתוך אנשים שרועי פוגש. סבא רבא של רועי מבקש ממנו לתקן עוול שעומד להתרחש. סיפור של הברחת 6 קילו סוכר מהעיירה סרני לעיירה ביאליסטוק. הסיפור עומד להתפרסם בספרו של יועד ריבה, בסוגריים הומוסקסואל. כדי להזכיר את סבא של רועי. עכשיו אני, בסוגריים רועי, איך לפגוש את יועד. רועי, סליחה לבלגן, אני עוד לא ממש נחלתי. מה תשתה? יש מים? היי, אל תהיה הומו, בוא תשתה קטיעה כבש. כפי שאתם רואים, יועד הייתה מדירה כזאת שלא הייתה מצפה שתהיה להומואים. אני לא אומר שלכל ההומואים צריכה להיות את אותה דירה, אבל יועד הייתה מדירה כזאת, כמו של אנשים מבוגרים, המון ספרים ישנים ותמונות. ומה קשה לחיים על שתי? החברות האמיצה בין הסבים שלנו? אבל נכדים שלהם, לחיים. יועד, אתה יודע מה מצאתי אצל סבא שלי? ספר מיד. זה דפנה, זיכרונות שלו מהמלחמה. להקריא לך? ברור. תשמע, ברור לכם שאני כתבתי את זה, כן? בעיירה סרני נאמר לי ולחברי הטוב יוסף ריבה שבביאליסטוק חסר סוכר. קנינו 6 קילו סוכר כל אחד. ליוסף היו חסרים כמה רובלים ואני הלוויתי לו ברצון. מה לא אעשה בשביל חבר טוב כמו יוסף? כשרדנו בתחנת הרכבת בביאליסטוק ניגשו אלינו שוטרים ושאלו על המטען, אבל הם התחזו. כשהסתבר להם שסוכר הם היו שוטרים, יוסף מיד נמלט, ואילו אני נתפסתי ונעצרתי ל-60 יום. איזה קטע הזוי. באמת סבא שלי סיפר שהוא גרם סוכר מסרני ביאליסטוק, אבל הוא לא הזכיר בשם ישראל וולינסקי. יואב, אם אני מבקש ממך בשם החברות האמיצה בין הסבים שלנו, נכתוב בספר שלך שגם סבא שלי היה שם, ושהוא נתפס ונעצר. זו תהיה בקשה מוגזמת? רועי, המסירות שלך לסבא שלך ממש חמודה בעיניי. אבל מה שאתה מבקש זה ממש בעייתי. אני מבין שזאת בטח טרחה, סיפור עם ההוצאה לאור. היי, אני אשמח לשלם. כלומר, המשפחה שלי תשמח אתה לשלם. מדמיין אותם? לילה, רוח, קור, שניהם מתערבלים מתחת לאיזה שק. איזה קטע, זה ממש יכול להיות אנחנו. מזל שאנחנו לא צריכים להתקרבל מתחת לאיזה שק, אה? באמת מזל, אנחנו יכולים להתקרבל מתחת לאיזה פוך. רועי, אני חושב שאני יכול להוסיף משפט בספר שלי, הסבא שלך. באמת? רועי, אתה תרצה לעשות לי טובה? בטח שאני ארצה לעשות לך טובה. אתה יודע על מה אני מדבר. יועד, אתה שם אותי במצב ממש לא נעים. אל תדאג, תהיה לך נעים. יועד! אתה חושב שאני עושה לשרים. היי, אני לא מבטיח. טוב, זה ממש מביך. טוב, אורי, אני אאלץ לבקש ממך ללכת. ביי בשלום. קח את זה, אני לא אצטרך לזה. ואל תשכח לזרוק את הפח! זבל! כן, שם. Laisse-moi t'aimer, tout les nuits. Laisse-moi. Ne me quittez pas, ne me quittez pas. מerde! אני אלגל צרפתית, אף שלי. תזכיר לי לאן אתה צריך להגיע. לסנטר. לדיזינגוף סנטר. מה זה רועיקי? מה זה פה הבניין של תנובה? איזה גרויסה בניין עשו פה, רועיקי? סבא, לאן נעלמת? אני באמת מצטער שאני מת. תראה, אני רק באתי להגיד ש... איך אומרים? תם הביקור שלי פה. מה? למה? סבא אדום! למה? תפסו אותי אני פיירס, אני רק באתי לשאול אם הסתרת את העניין עם הפייגל. הפייגל הסכים... איזה צבע זה? ירוק. הפייגל הסכים להוסיף בספר שלו את הקטע שלך עם הסוכר. המחייב! אבל רק אם אני אעשה את זה איתו. תעשה איתו מה? מה אתה חושב שהוא רוצה שאני אעשה איתו? סבא, תיסע אותו בצד ימין בבקשה. מה אתה חושב שהפייגל רוצה שאני אעשה איתו? תעתה! לא חשבתי שתצטרך לתת את הדוכס בשביל הסבא שלך. סבא!
אני לא עשיתי את זה. מה אתה עושה ילד גדול? אתה יודע מה אני עשיתי פעם לעזר רוסי במלחמה לשתי סיגרים? סבא! לא עושה את זה. אני באמת מצטער, אבל אני לא יכול לעשות את זה. ותיסע כבר יותר מהר, אתה 30 קרה שאנחנו באיילון. אחת שלמד אותי לנהוג, פישה! תראי, אני, איך אומרים, מגלה הבנה למצבך פשוט. לדעת שכאן, בעולם הזה, כתוב בספר של איזה פייגל, שאני לא הייתי בכל הסיפור הזה עם הסוכר. אני אומר לך, הזמן שלי שם יהיה יותר גרוע בבית כלא הסובייטי, ולא לחודשיים, לנצח. אתה מבין את זה, רויקי? כן, אני מבין, סבא. טוב, אני אעשה את זה. אבל תבוא לפגוש אותי עוד חצי שעה בגן מאיר. אתה יודע איפה זה גן מאיר? גן מאיר? בטח שאני לא יודעת איפה זה גן מאיר, חשבתי אתה אותי לדיזינגוף סנטר. תאמין לי, זאת הבעיה אצל האנשים במדינה הזאת, חוסר ההחלטיות. בהתחלה אומרים לך בוא נעשה שלום עם הערבים, אחר כך בוא נפוצץ את עם אמא שלהם. טוב, יודע מה? תיקח אותי לאיפה שהיינו, לגבעתיים. גבעתיים? חבל אתה רוצה לגבעתיים, הכי טוב בנתניה, תאמין לי. גבעתיים. גבעתיים מסתובבת. יוצא לך 50 שקל. תודה כתרוני. בוא נפתית. מה בוא נפתית? בוא נפתית זה בתיאבון! רועי, תשמע, זה בסדר גמור שאתה לא מעוניין בי כגבר, ואני לא מתכוון לעשות את זה עם מישהו, רק בשביל שאני אכתוב משהו בספר הסבא שלו, אז אני יכול לראות לך תמונות, אנחנו יכולים לשתות קפה, אנחנו יכולים... יואי. הכי טוב שתשתוק, לא? טוב, אתם מבינים מה קרה אחרי זה, נכון? זה לא לגמרי ברור. עכשיו אתם מבינים איפה זה נגמר, נכון? אבל אולי יש כאלה שלא הבינו. טוב, שנייה! אפשר לספר להם איך זה נגמר? זה שום פרט. מה שקרה אחרי זה שהוא נשק לי את ה... אחרי זה הוא פתח לי את ה... אחרי זה הוא נגע לי. טוב, סליחה, אני לא יכול להמשיך את המונולוג הזה. יש פה פתק עם כל מה שעשינו, מי שרוצה שיקרא ומי שלא, זה גם בסדר. למרות שהייתי בטוח שסבא שלי כבר לא יופיע, השעה הייתה משהו כמעט כמו 3 בלילה. והיה קר. לא היו הרבה אנשים בגן מאיר. היה איזה אישה שהלכה עם כלב, עוד איזה 2 רוסים, עם וודקה, ואז נכנסה לגן זונה עם תיק אדום. למה ניגשתי דווקא אליה? טוב, אתם יודעים, גן מאיר זה לא כל כך מקום של זונות. ואולי יש דברים שפשוט מרגישים. שלום. מה אתה רוצה? סתם, ראיתי שמתנהגת מוזר, חשבתי אולי אני יכול לעזור. אני לא צריכה ממך עזרה בשום דבר, בסדר? הייתי אצל מישהו באלנבי שמה, ואני לא יודעת איך אני מוצאת את עצמי פה, כשבתיק שלי יש קוניאק ודג מלוח. 1, 2, 3. מה? אז למה שלך תנסה את הבדיחות האלה, בסדר? לא יודעת איך הגעתי לפה. טוב, אני אעבור מפה. היי, אני רוצה. פה? כן. כמה זה עולה? באוזן 250, מספר אני לא נותנת בגן ציבורי. אתה רוצה ככה חדר במלון? אפשר גם שסתם לדבר, אני אשלם לך על זה. לדבר? מה, אתה סוטה? טוב, אני אעבור מפה. היי, אני רוצה שתביא לי. אני רוצה כן. שב. פה יש לי גם את. חכה שנייה, זה כואב לי, זה ייקח זמן. סבא? אמרת סבא? טוב, אני סבא שלך, אני סבתא שלך, אני מי שאתה רוצה, רק סוף שוטר לא יגיע. אני זוכר הייתי פה פעם עם סוף. סבא, אתה יכול בבקשה לעזוב לי את הבולבול? אוי, רויקי. תגיד לי, מה אתה? אביל תחייק. תגיד את זה. נו, עשית את מה שאני צריך לעשות. עשיתי. כן? והפייגל הסכים להוסיף, ואני בטוח שכל מי שיקרא את הספר שלו ידע בדיוק מי ברח ומי נתפס. רויקי, אני עכשיו פגשתי שם את זה ליקוטמן שגם היה איתנו בברית המועצות. והוא אמר שזה היה ההוא עם הסוכר.
מה? זאת אומרת, כל מה שעשיתי, אני שכבתי עם זכר... כל ההרפתקה הזאת זה לשווא? לא, אני לא מאמין, אני לא מאמין. סתם רועי, כי אני איך אומרים ניסיתי על הצד. סמל. מה זה? רועי, אני באמת גאה בך על זה שעזרת לי בברוך הזה. לחיי מה נשתה. איך אומרים? לא תזנישקין באסל. לא תזנישקין באסל. אין פה קוניאק, אין פה קוניאק. רועי, תגיד לי, למה לא התחתנת? לפני שהלכתי לך, היית איזה יופי של מידלה עם טלטלים. למה לא התחתנתם? סבא, לא היה לנו טוב. גם במיטה, כמעט לא שכבנו. נו, זה סיבה? אני סבתא רבא שלך כמעט לא שכבתי סבא! לה שבגין עליי השלטון. אני לא רוצה לשמוע את זה. למרות שסבתא שלך הייתה שדה במקרה. סבא! אני לא רוצה לשמוע את זה. בסדר. תגיד, סבא, אתה תוכל לבוא לבקר אותי מדי פעם? לבוא לפגוש אותי ככה סתם, מדי פעם לדבר וזה מה זה? מה קורה פה? אתה שילמת לי? יואו, איזה יום עובר. אני אף פעם מפה. רגע, קחי עוד קצת. זה היה לי מיוחד. זהו. מאז לא ראיתי אותו יותר. לקראת החגים יצא הספר של יועד ריבה, ובעמוד 35 היה כתוב: בביאליסטוק נסעתי עם ישראל וולינסקי מהעיירה שלי, שאנחנו מבריחים כל אחד 6 קילו סוכר. את ישראל תפסו שוטרים סובייטים, והוא נעצר למשך 60 יום. אני הספקתי לברוח. בהזכרות שלו, אני מסתכל על המשפחה שלי, לראות אם הם מרגישים משהו. כלום. לפני כמה זמן, אני שכבתי במיטה, ממש הרגשתי לחץ כזה מוזר בין האף לגבות. ממש הרגשתי כאילו סבא רבא בא ומנסה להגיד לי משהו. פתחתי את העיניים, ולא ראיתי כלום. ועוד משהו. אם סבא שלי, איך אומרים, יצליח לגנוב את הגבול ולהגיד לאחד מכם משהו, תגידו לו שאני אוהב אותו ומתגעגע אליו מאוד. הסיפור שאני הולך לספר לכם הוא סיפור אמיתי. Let's